ככה נחגובים, זה בעצם הרוחב הזה של ה... אז זה בעצם הרוחב של הסידוק של ה... של הסידוק של הזה. עכשיו פה יש לו ארבע כנפיים. ראינו, הסימן טהרה שיש, כך כתוב שהוא, יש לו ארבע כנפיים שחופה את כל הגוף שלו. זה הגוף שלו. עכשיו לתימנים, יש להם סימן. יש להם סימן שרואים פה מתחת לבטן, יש כמו בין שתי הרגליים, כמו עוד חטא. פה למטה הם מביאים את זה, אומר שזה מדרש הגודל, שכתוב פה בפנים יש פה צורה של חטא, הם מביאים את זה הסימן הפוסקים שיש פה חטא על גביהם. דיינו, עכשיו אלה שיש להם מסורת ויודעים שזה הסימן, אז להם מותר את זה לאכול? לאכול, כן. ואלה שלא? אלה שלא, זה... אם אפשר לסמוך על הכבוד שלהם, זה יש מחלוקת, נדמה לי. כן, אבל כמו שאנחנו סומכים לגבי הודו, לא לכולם יש מסורת על תרנגולים הודו, ואנחנו סומכים על זה. מחלוקת, זה... יש סיפור שפעם חגב הגיע לשולחן של הרב, הרב פעם... נכון. אז זה נכון הסיפור הזה? שחגב הגיע... את העניינים, הגיע חגב שנבדוק אותו. נו, והרב החזיק אותו? הסתכלתי, עכשיו הולך שם. הוא היה טהור. הם אומרים שיש פה שתי חטא, אני לא יודע, איזה פסוק, חטא למעלה וחטא למטה. יש פה חטא למעלה, חטא אחד למעלה וחטא אחד למטה. אבל זה שיש להם חטא על גביהם, זה כתוב בפוסקים. כן. הם גם טוענים שהרגליים הקדמיות, רש"י אומר שהרגליים הקדמיות, עליהם הוא מנטר. ולכאורה זה נגד המציאות, אין אף חגב שמנטר עם הקרעים הקדמיות שלו. אז אומרים, אתם יודעים, שעליהם הוא נשען בזמן שהוא מנטר.